בוקר טוב, ברוכים וברוכות הבאים לבית הדין העממי לדיור הציבורי. בתי הדין העממיים הם פרקטיקה שמאפשרת דיון במושגים של צדק ומימוש שלהם, כאשר מערכות המשפט ויתר המערכות הפורמליות של המדינה נכשלות מלעשות כן. בתי דין עממיים הם אמצעי אזרחי ובלתי אלים להפיכת הפרקטיקות המשפטיות והממשלתיות על פיהן. הם נדרשים במקום ובזמן שבהם בתי המשפט מפלים את האזרחים שבענייניהם הם עוסקים ומשפילים אותם. בית הדין העממי אינו בית דין פלילי, לכן הוא איננו מבקש האנשה אלא הצבעה על אי הצדק, על גורמיו המערכתיים ועל האחראים לו. לצד אלו מעמיד בית הדין העממי דרישה לשינוי ולתמורה במצב הקיים. במרכזם של בתי הדין העממיים נמצאים העדים והעדות, אזרחים ואזרחיות שנפגעו ממעשיהם ומחדליהם של הגורמים המערכתיים הנתבעים. אחת ממטרותיו הראשונות של בית הדין הזה היא להעניק במה וקשב לדברי העדים והעדות הללו, אשר אינם באים לידי ביטוי במוקדי קבלת ההחלטות הפורמליים, אשר בהם נגזרים גורלתיהם. זו לא נועדה רק לפורקן רגשי, אלא גם ובעיקר להבנה שהמקרים השונים קשורים זה בזה ומייצגים מדיניות מודעת ומכוונת של המוסדות המדינתיים. באמצעות כל אלו מבקשת הפרקטיקה של בתי דין עממיים להפיץ בקרב הציבור הרחב ובעלי התפקידים הרלוונטיים את העוולות הנידונות מצד אחד ואת כוחה וחשיבותה של הפעולה לשינוי מהצד השני. לבית הדין שלנו, בדומה לבתי דין עממיים אחרים, אין את הכוח והסמכות המוסדיים להעביר צווי עשה אל המדינה. אבל יש לו את הכוח לקדם תפיסת מציאות אלטרנטיבית ואפשרויות לתיקון. קהל נכבד, לאורך היום ידברו בפנינו עדים ועדות רבות. אנחנו מבקשים מכם להקשיב לעדויות בקשב רב ובכבוד גדול לכל איש ואישה שהועילו לחשף בפנינו. דברים קשים יאמרו היום באולם הזה. הם יעוררו את הרגש, את המחשבה ואת הרצון להשתתף במעשה התביעה, כדי להעניק את הכבוד לדוברים ולדוברות שהתנדבו להופיע כאן, ובאותה העת לשמוע את התגובות של כל אחד ואחת מאיתנו, הקמנו מספר עמדות מחוץ לאולם, ובהן ניתן יהיה להביע ולתעד את התגובות ואת התביעות של כל אחד, של כל מי שנמצא כאן היום איתנו. ברצוני להציג את השופטים והשופטות של בית הדין. ראובן אברג'יל, בן 69, יליד מרוקו, ממייסדי תנועת הפנתרים השחורים וכיום חבר בתנועת הרבות, עבד בחינוך הפורמלי במשך 28 שנים וביחידה לקידום נוער וצעירים. יפעת ביטון. דוקטור יפעת ביטון היא עורכת דין ומשפטנית המתמחה בדיני נזיקין ובדיני אנטי אפליה. בשנים האחרונות הייתה שותפה ביסודם ובניהולם של מספר מרכזים ועמותות. איתך, משפטניות למען צדק חברתי, מרכז נוגה לליווי קורבנות עבירה, מרכז תמורה, מרכז משפטי למניעת אפליה. בנוסף שימשה כחברה בוועדת הכנסת לענייני מעמד האישה, בוועדת הכנסת לבחינת החוק למניעת הטרדה מינית ובוועדת ספיבק יונה לצדק משפטי. ויקי ואנונו, חברה בקבוצת המעברה ופעילה מובילה במאבק למען הזכות לדיור ולמען שיקום הדיור הציבורי. ילידת שכונת הקטמונים, תושבת ירושלים והם חד הורית לילדה בת 4. גבי לסקי, נולדה במקסיקו סיטי וכיום תושבת תל אביב, בעלת תואר שני במשפט ציבורי ובינלאומי, משפטנית ועורכת דין, נבחרה כאחת מבין המנהיגים הצעירים של העולם מטעם הפורום הכלכלי העולמי. לקחה חלק בהקמת הפורום החברתי הישראלי, שימשה כיושב ראש ועדת חקיקה לזכויות אדם בלשכת עורכי הדין, ושותפה במשרד עורכות דין העוסק בזכויות אדם ומתמחה בדיני חופש הביטוי והמחאה. רותי סיני, עיתונאית במקצועה ואקטיביסטית חברתית בנשמתה, מחזיקה בתואר שני בעיתונות מאוניברסיטת קולומביה ושימשה למעלה מעשור ככתבת בסוכנות הידיעות האמריקנית AP בישראל ובוושינגטון בסיקור תחומי חוץ וביטחון. איציק ספורטה, דוקטור ליחסי עבודה והתנהגות ארגונית, מרצה בכיר בפקולטה לניהול באוניברסיטת תל אביב, חבר בוועד המנהל של מרכז אדווה, מקימי הקשת הדמוקרטית המזרחית וכן ממקימי ועורכי אתר ביקורתי העוקץ. פועלו ומחקריו מוקדשים לסוגיות של אי שוויון כלכלי וחברתי. חביבה פדיה, ילידת ירושלים ותושבת באר שבע, חוקרת יהדות ותרבות, משוררת וסופרת, משמשת כפרופסור מן המניין בחוג להיסטוריה של עם ישראל באוניברסיטת בן גוריון ועמיתה בכירה במכון ון ליר. עאידה תומאס... אוהבים אותה. עאידה תומאס סולימן, מייסדת ומנכ"לית עמותת נשים נגד אלימות,
האישה הראשונה המכהנת בוועדת המעקב העליונה של הציבור הערבי בישראל. לצערה, עקב אירוע משפחתי מפתיע, עאידה לא יכלה להגיע. הנתבעות קיבלו את הזימון אל בית הדין. הן עדיין לא כאן, אנחנו כולנו מצפות להן. אני מעבירה את השרביט לתביעה. שבועת השופטים. סליחה. חביב הבדיה, תקרא לנו עכשיו את שבועת השופטים, בשם כל השופטים והשופטות. אנו, השופטות והשופטים, ניצבות היום בפני הנוכחות והנוכחים בבית דין זה ובפני הציבור כולו, ומצהירות ומתחייבות ומצהירים ומתחייבים בזאת כדלקמן. בית הדין העממי לדיור הציבורי הזה הוקם על ידי העם ולמענו, במטרה לעשות צדק פומבי עם נפגעות ונפגעי הדיור הציבורי. בשעה שנדון בענייני הדיור הציבורי, לא נשכח פערים קשים אחרים בתוך החברה הישראלית, גם אם לא נדון בהם היום. כשופטות ושופטים בבית הדין, אנו מכירות ומכירים בחשיבות התפקיד אשר קיבלנו על עצמנו, מתחייבות ומתחייבים לנהוג לפי עקרונות של שוויון וחירות, בנאמנות וביושר, להגשמת מטרות בית הדין. אנו מתחייבות ומתחייבים לכבד את הציבור, העדים, העדות ואת כל הנוכחים, ולהקשיב לעדויות השונות בלב פתוח, בנפש חפצה, לדברים הנאמרים ולאלו שאינם נאמרים, ולגוון הסחוף של קולותיהם. אנו מתחייבות ומתחייבים להימנע מדעות קדומות ככל הניתן ומהטלת דופי בעדים ובעדות, לבחון את העדויות אחת לאחת וגם את התמונה הכללית שתצטייר מתוכן, לבחון את הדברים על פי צו מצפוננו ולהכריע מתוך שיקול דעת עצמאי וללא מורא. כל אשר נראה ונשמע תוך כדי הדיון ואפילו מחוץ לכותלי בית הדין, ננצור לעצמנו במידה ולא נועד להפצה. אם נקיים התחייבות זו, מי ייתן ונמצא סיפוק בעמלנו, נזכה לאמון הציבור ונביא לקידום הצדק ולשיפור מצב הדיור הציבורי בארץ. תודה. אני אציג את צוות התביעה, יעל אבסי, ערן חכים ואלה גלס, פעילים בצוות דיור ציבורי. בוקר טוב לכולם, אני מתכבדת להזמין את זהבה גרינפלד ועמית מרקדו לפתוח את בית הדין העממי. בוקר טוב, אנחנו נקריא את כתב התביעה. התכנסנו כאן היום, התובעות, נפגעות ונפגעי דיור ציבורי בישראל, ולצידן, פעילות ופעילים במאבק, תושבות ותושבי המקום, המאמינות בערכים של ערבות הדדית, בזכות לכבוד ובצדק חלוקתי. בכדי להעלות את האשמותינו כנגד הנתבעים והנתבעות, ממשלות ישראל לדורותיהן, והעומד בראשן, בראש ממשלת ישראל כיום, בנימין נתניהו, משרדי הבינוי והשיכון לדורותיהם, והעומד בראש משרד השיכון והבינוי כיום, השר אריאל אטיאס, משרדי האוצר בעשורים האחרונים, והעומדים בראש משרד האוצר כיום, השר יובל שטייניץ והמנכ״ל דורון כהן, חברת עמידר והמנכ״ל יעקב ברוש, חברת חלמיש ויושבת ראש הדירקטוריון רחל תורג'מן, חברת עמיגור והמנכ״ל יובל פרנקל, חברת שקמונה והמנכ״ל אילן מנור, חברת חלד והמנכ״ל שלמה לינצר, חברת פרזות והמנכ״ל גלעד ברדון. שופטות ושופטים נכבדים, אנו נטען כאן היום כנאשמים ונאשמות, מדינת ישראל על זרועותיה ומסודותיה השונים פעלה ופועלת במודע ובכוונה לייבוש הדיור הציבורי ולפגיעה מכוונת בדרי הדיור הציבורי, בזכאיות ובזכאים לדיור הציבורי הממתינים לו שנים ארוכות, ובמי שאינם מוגדרים כזכאים עקב מדיניות הממשלת ישראל, למרות שאין הם מסוגלים להרשות לעצמם קורת גג קבועה וראויה. קהל נכבד, במסגרת תביעה זו נדרשים הנתבעים לתת את הדין על מעשיה ועל מחדליה של מדינת ישראל המכוונים מזה שנים להחרבת הדיור הציבורי.
על התנהלותם היומיומית הפוגנית והמשפילה של מוסדות המדינה כנגד אזרחיה, על הטרור הביוקרטי המופעל על ידי מוסדות אלו, הפוגע בזכותם הבסיסית של אזרחי המדינה לקיום בכבוד. על כן, נבקש מבית הדין הנכבד לקבוע את אשמתם של הנתבעים בעוולות שנציג בהמשך, ולהורות לנתבעים השונים ביחד ולחוד לתת פתרון מיידי למצוקת התובעות והתובעים, מצוקה שנגרמה בעקבות מעשיהם של הנתבעים. נבקש מבית הדין הנכבד הזה להורות לנתבעים לפעול באופן דחוף לתיקון המצב המבזה אליו יידרדר הדיור הציבורי, ולמלא את חובותיהם כלפי הטובות והטובים, כדי שאזרחי המדינה ותושבי המקום יוכלו להגשים את זכותם הבסיסית לקיום בכבוד, ובכלל זה את זכאותם לדיור נאות. הבסיס לדיוניו של בית הדין העממי לדיור הציבורי היא זכות יסוד שהוקרה במשפט הישראלי לקיום בכבוד. מהזכות לקיום בכבוד נגזרת גם הזכות לדיור נאות, אשר מעוגנת במשפט זכויות האדם ובאמנות הבינלאומיות שמדינת ישראל חתומה עליהן. הזכות לדיור נאות כוללת תנאי מגורים הולמים העומדים בתקנים בסיסיים של היגיינה ובטיחות, ומספקים הגנה מפגעי מזג האוויר ומפני כל איום אחר הנשקף לחייו ולבריאותו של האדם. חוק יסוד כבוד האדם וחירותו והאמנות הבינלאומיות מחייבות את מדינת ישראל לפעול למען מימוש הזכויות האמורות באופן שירחיב את מעגל הנהנים מהן. מדינת ישראל לא רק שאינה פועלת למימושה של הזכות לקורת גג ולהרחבת מעגל הנהנים ממנה, היא אף פועלת במכוון ובמפורש בניגוד למחויבויות הללו. העובדות: עם הקמתה הציבה מדינת ישראל את הדאגה לקורת גג כיעד ממשלתי מרכזי. מתוך תפיסה זו הקימה את מנגנוני הדיור הציבורי. עם זאת, עוד מראשית ימיה נקטה מדינת ישראל במדיניות מפלה ובלתי שוויונית שהתבטאה במספר דרכים: בהיעדר בנייה ציבורית ביישובים ערביים ובהפניית חלק ניכר מהעולים היהודים מזרחים אל השיכונים הציבוריים שנתפסו כפתרון זמני, לעומת רוב העולים היהודים אשכנזים שקיבלו סיוע בקבלת זכויות בעלות על קרקעות ודירות. משנות ה-70 ועד היום מדינת ישראל מצמצמת באופן עקבי ושיטתי את ההשקעה ברווחת אזרחיה. מדיניות זו מתבטאת בצמצום ניכר בהשקעה בדיור ציבורי עד כדי הפסקה מוחלטת של הבנייה ב-20 השנים האחרונות ומניעת התקציבים ההכרחיים לתחזוקת דירות. כיום בישראל כ-60 אלף משפחות המתגוררות בדיור ציבורי וכ-60 אלף זכאים נוספים ממתינים למימוש זכאותם. מימוש הנמנע בעיקר בשל סירובן של חברות הדיור להשמיש דירות העומדות ריקות ובשל מחסור חמור בדיור הציבורי. כדי שיוכלו ליישם את מדיניות הממשלה, הקשיחו משרדי השיכון את הקריטריונים לזכאות לדירה בדיור הציבורי. כך, אזרחים רבים הזקוקים לדירה ושהכנסתם אינה מגיעה אף לקו העוני, אינם נמנים כלל על הזכאים. וזאת בשל מדיניות עקבית, מכוונת, מתמשכת של הקשחת הקריטריונים לזכאות. חשוב לציין שפעולות אלו של המדינה התרחשו במקביל לגידול ניכר במספר האזרחיות והאזרחים ובמקביל להרחבה משמעותית בפערים הכלכליים והמעמדיים בחברה בישראל. הפעולות המגמתיות של הפסקת הבנייה, מניעת התקציבים והקשחת הקריטריונים הפכו את הדיור הציבורי בישראל לנדיר וקשה להשגה. וכך, אזרחים רבים מופקרים לחיים ללא קורת גג או ללא תנאי דיור נאותים. במרוצת השנים הוגשו עשרות הצעות חוק שנועדו לשיפור מצב הדיור הציבורי ולטיפול בזכאים ובזכאיות לדיור ציבורי. אך אלו נפסלו שוב ושוב על ידי הכנסת והממשלה. במקביל, עשו ממשלות ישראל שימוש בחוק ההסדרים על מנת להקפיא ולסרס את שני החוקים שנחקקו בשנת 98, שמטרתם לשפר את תפקודם של מנגנוני הדיור הציבורי ולצמצם את הפערים החברתיים והכלכליים שנגרמו בשל תפקודם הלקוי. חוק הדיור הציבורי, זכויות רכישה, וחוק זכויות הדייר בדיור הציבורי. מעבר לכך, ממשלות ישראל צברו סכומים ניכרים ממכירת דירות ציבוריות לדיירים ותיקים. סכומים אלה היו מיועדים להוספת דירות לדיור הציבורי, לתחזוקת דירות קיימות ולהשמשת דירות נוספות. לאחר שדיללו את משאבי הדיור הציבורי, ממשלות ישראל הוסיפו חטא על פשע וגנבו מהדיור הציבורי כ3 מיליארד שקל. בנוסף, הצטרפו החברות המשכנות למגמת החיסול של הדיור הציבורי.
ומכרו למעלה מ-2,000 דירות לידיים פרטיות של יזמים וקבלנים. כך, בשעה שעשרות אלפי מחוסרי דיור ממתינים במשך שנים לדירה, העדיפו הממשלה והחברות המשכנות להסב דירות ציבוריות למשרדים ממשלתיים ולהכלס בהן סטודנטים. ניתן להבין מעשים אלו רק עם מעשים ציניים של עושק, גניבה ולעג לרש. ביולי 2011 הודיעה חברת עמידר, החברה הגדולה ביותר מבין החברות המשכנות, על כוונתה לצאת במבצע מחירות מסיבי של דירות ונכסים. אותה אני מנהלת עבור רשות הפיתוח. כאשר לראשונה ימכרו דירות כשדיירים מוגנים גרים בהן, כדי שהפינויים יבוצע על ידי יזמים פרטיים. משמעות הצהרת חברת עמידר, אם תצא לפועל, היא גירוש של אלפים מהשכבות המוחלשות ביותר בחברה בישראל מבתיהם. החברות המשכנות, משרדי הממשלה והכנסת, מתעלמים בעיקשות ובקשיחות מכך שבשל מדיניות מכוונת, אזרחים רבים מוצאים את עצמם מחוסרי קורת גג ובמאבק מתמיד לתנאים בסיסיים שיאפשרו קיום בכבוד. אם לא די בכך, המגע היומיומי של דרי ודרות הדיור הציבורי והזכאים לו עם משרדי הממשלה והחברות המשכנות ממחיש מקרים של הזנחה, הפקרה, התעללות והתאכזרות, השפלה והתעלמות ממצבם ומזכויותיהם הבסיסיות לכבוד ולדיור ראוי ומחובתה של המדינה לספקם. התנהלות עקבית זו של מדינת ישראל המכוונת להחרבה של הדיור הציבורי גורמת נזק אמיתי לאזרחיה. התביעה כפי שתוצג כאן היום. הפעולות שמבצעת המדינה כדי לדרוס את הדיור הציבורי פוגעות ישירות בחייהם, בזכויותיהם של האזרחיות והאזרחים. לאורך הדיונים נדגיש בפני בית הדין כי הפגיעות האמורות אינן אקראיות, אלא תוצר של מדיניות המבוצעת בכוונה, מתוך ידיעה ברורה ובאמצעים עקביים. לפעולות המדינה בתחום הציבורי שלושה מאפיינים מרכזיים: כוונה מודעת, נזק מכוון, הפעלה טרור ביוקרטי על אזרחים. מאפיינים אלו של פעולת המדינה מתבטאים בשלושה שלבים: הכניסה על דיור ציבורי, החיים בדיור ציבורי והשלחתם של הדרים בדיור הציבורי מן הדירה אל הרחוב, וזאת מבלי שיסופקו להם פתרונות דיור נאותים אחרים. התביעה תציג ראיות לכך שבמהלך שלושת השלבים הללו רודפת המדינה את אזרחיה המבקשים לדור בדיור ציבורי, מתעללת בהם, מטילה עם מעל חייהם, גורמת להם נזקים בריאותיים ונפשיים. במעשיהם, כמתואר בפרקים הקודמים, ביצוע נאשמים ביחד ולחוד את הפשעים הבאים. ממשלות ישראל לדורותיהן מואשמות בהפקרת החובה והאחריות לשלומם של האזרחים, ובבריחה פושעת מאחריות לרווחתם, כבודם, בריאותם וחייהם. ממשלות ישראל לדורותיהן מואשמות בהנחלת משטר דיור מפצג, מפלג ומפלה. הנתבעים, ראש הממשלה בנימין נתניהו, שר האוצר יובל שטיינץ ומנכ״ל משרדו דורון כהן, ושר הבינוי והשיכון אריאל אטיאס, מואשמים בהחרבת מנגנוני הדיור הציבורי בישראל, במכוון ותוך פגיעה בזכות לכבוד האדם ובזכות לקורת גג, וזאת תוך הפרה גסה של התחויבויותיהם החוקיות ובגניבת כספי דיור הציבורי ובמשאביו. מוסדות השלטון והחברות המשכנות מואשמים בבגידה בשליחות ציבורית, במעשה שקר ורמאות של הציבור ובחריגה מאמות מידה של מינהל תקין. מוסדות השלטון והחברות המשכנות מואשמים ביצירת תודעה ציבורית שקרית ונבזית של הטובות, על ידי הצגתן כסיפורים פרטיים של כישלון, עצלות והיעדר כישרון, יוזמה ואחריות. כל זאת כדי להסתיר את עוולות המדינה על מוסדותיה השונים וכדי להשיג תמיכה ציבורית במדיניות הפוגעת באזרחים רבים. מוסדות השלטון והחברות המשכנות מואשמים ברדיפה ובהטלת טרור על דרי הדיור הציבורי, הזכאיות והזכאים לדיור הציבורי ואלו שאינם מוגדרים כזכאים עקב מדיניות ממשלות ישראל, למרות שאין הם מסוגלים להרשות לעצמם קורת גג קבועה וראויה. כל זאת בכלים בירוקרטיים ואחרים, תוך הפרת זכויותיהם וגרימת נזק מורגש ואמיתי, כלכלי, בריאותי ונפשי, בכוונה מודעת. ולסיום, דרישות התביעה. אנו מבקשות מבית הדין הנכבד לחייב את הנתבעים ביחד ולחוד לשלם לטובות פיצויים על הפגיעה הממושכת בחייהם, ברווחתן, בבריאותן, ועל הפגיעה הממושכת בזכות היסוד שלהם לכבוד ולדיור נאות, ועל הפגיעה בשמן הטוב. בנוסף,
מתבקש בית הדין הנכבד להורות לנתבעות על צווי עשה מיידיים לתיקון העוול, הגדלת מלאי הדירות באמצעות שכירת דירות על ידי המדינה לטווח קצר, שיפוץ נאות של הדירות הקיימות ורכישת דירות, ובנוסף הפרשת אחוזים קבועים לדיור ציבורי בכל פרויקט בנייה של דירות חדשות כדי ליצור מרחבים רב מעמדיים לטווח ארוך, שינוי הקריטריונים לזכאות בדיור הציבורי כך שיקבעו בהתאם לצורכי האוכלוסייה ולפי הכנסה פנויה לנפש ולא על פי כל שיקול זר אחר, בדק בית בחברות המשכנות והגדרת נוהלי עבודה מחודשים בפיקוח ציבורי אדוק ובשיתוף עם זכאי וזכאיות הדיור הציבורי, מחיקת החובות הישנים של דיירי ודיירות הדיור הציבורי, הפסקת השלכה אל הרחוב מן הדיור הציבורי באופן מיידי, ומתוך כך הכרה בזכותם של מתגוררים קיימים לפתרון דיור נאות, ההכרה בזכות שלא להיות מושלכים לרחוב. תחול גם על בנים ממשיכים שזכאותם נמצאת במחלוקת משפטית, וכן על מחוסרי דיור המתגוררים בדירות ציבוריות ריקות. בכל הליך מנהלי ומשפטי הנוגע להם יובטח ייצוג הדיירים או הממתינים לדיור שהעניין נוגע להם, וייצוג זה ימומן על ידי המדינה. מימושן של דרישות אלו יובטח בחוק, ולא יהיה נתון לתנודות התקצוב השנתיות הנובעות ממניעים פוליטיים. תודה רבה. תודה רבה. אנחנו נתחיל עכשיו את המושב הראשון, המושב שיעסוק בעבור מי הזכות לקורת גג, תנאי הזכאות והמתנה ממושכות לדיור הציבורי. מושב זה יעסוק בשיטתיות של המניעה והלנה של הזכות לקורת גג ובהפקרת חייהן של מחוסרות הדיור בישראל. תודה. כתב התביעה למושב הראשון בבית הדין העממי. עניינו של המושב הראשון במסע האיסורים שנאלצים מחוסרי ומחוסרות דיור בישראל לעבור עד לקבלת דיור ציבורי. החל מתנאי הזכאות הבלתי אפשריים, דרך המתנה של שנים לדירה פנויה, והיחס המחפיר עמו נאלצות הזכאיות להתמודד במהלך תקופה זו ועד לכניסה לדירה. במושב זה נבקש להוכיח את אשמתן של הנתבעות, אשר כבר בשלב בסיסי זה פוגעות בזכות הבסיסית של אזרחים רבים לקורת גג, על ידי מניעה ועיכוב מכוונים וממושכים המגיעים לכדי הפקרת חייהן וחייהם של מחוסרי ומחוסרות הדיור בישראל. נטען שהמצב הקיים נובע ממדיניות ארוכת שנים של ייבוש הדיור הציבורי על ידי ממשלות ישראל, שאינה תוצר של רשלנות אלא מדיניות מתוכננת הגורמת נזקים ידועים ומשמעותיים לחייהם, כלכלתם, רווחתם ובריאותם של האזרחיות והאזרחים. נטען שהרשויות עושות שימוש בטרור בירוקרטי בכדי לאיים על אזרחים ולמנוע מהם את מימוש זכויותיהם. העדויות השונות יתייחסו אל הקריטריונים האבסורדיים לזכאות שנקבעו על ידי משרד הבינוי והשיכון, שאינם מאפשרים למחוסרות דיור רבות להיכלל ברשימת הזכאים. העדויות התייחסו גם אל זמן ההמתנה הממושך לדירה ציבורית ואל חוסר הוודאות המלווה אותו. העדויות ילמדו כיצד מנצלות הרשויות את מצב הדוחק של מחוסרות הדיור, כיצד הן מטרטרות אותן בהלוך ושוב, כיצד הן נוהגות בהן ביחס משפיל ומבזה, כיצד הן דוחקות בהן להיענות להצעות שאינן תואמות את צורכיהן ועשויות לפגוע בהן בטווח הארוך. כעדה ראשונה אני מתכבדת להזמין את אתי חן, גרושה, אם לילד בן 4, מתגוררת בירושלים ופעילה בתנועת המעברה. אתי אינה זכאית לדיור ציבורי. אתי, שלום. שלום. ברוכה הבאה לבית הדין העממי. תודה. נשמח אם תוכלי לספר לנו כמה זמן את מנסה לקבל דירה בדיור הציבורי. 4 שנים. 4 שנים. ולמה בעצם, אני מבינה שאת לא זכאית לדירה. לא, אני לא זכאית, בגלל שאני אמא לילד אחד.
למה זה אומר שאת לא זכאית? כי אמא עם ילד אחד לא עומדת בקטריונים. מי כן? אמא עם שלושה ילדים ומעלה. אני מבינה. אני מבינה שיצא לך לדבר עם מנכ״ל פרזות על הזכאות שלך. מה הוא אמר לך? הוא אמר שאני אלך יעשה שלושה ילדים ואחר כך אני אחזור אליו. הבנתי. ובינתיים מה? ובינתיים יש לי ילד אחד. למה את חושבת בעצם שהכלל הזה לא הוגן? אני חושבת שכל אמא עם ילד אחד זכאית לקבל היום דירה במדינה שלנו. ואבא. אז בעצם את 4 שנים כבר מנסה לקבל זכאות ולא מצליחה. איפה את גרה בזמן הזה? לפני שנה וחצי יצאתי למאבק, הייתי 6 חודשים באוהל, אני והילד שלי חיינו באוהל, ובתקופת הקיץ, ואחר כך ירד גשם והתחיל להיות קר בלילות, אז התחלנו לפלוש לבניינים. ומה היה לפני המעלים? לפני המעלים כל שני וחמישי יקלו לי הוצאה לפועל את הדברים. בגלל שלא שילמת שכירות? בגלל שאני לא היה לי איך לשלם. כרגע אני לא מקבלת גם מזונות בגלל שיש לי נכות ואני לא מקבלת כפל קצבאות. ואיפה הרכוש שלך בזמן הזה? נע ונע ממקום למקום. וכולו איתנו? לא. היום את זכאית? גם היום אני לא זכאית. ואת מקבלת סיוע בשכר דירה? אחרי מאבקים, 1.5 שנה של בית משפט, בגלל שלא היה לי מסמך, שביום שהתגרשתי לא היה לי מסמך שהילד שלי נמצא בחזקתי הבלעדית. אז לא קיבלתי סיוע בשכר דירה. כמה את מקבלת היום סיוע? היום אחרי מאבק בבית משפט אני מקבלת 1,100 שקל. וכמה השכירות? השכירות 3,000 שקל, אבל גם אני לא יכולה לעמוד בשכירות, אז הכנסתי שותף לגור איתי בבית. אם הייתה לך הזדמנות להגיד לנתבעים שלא נמצאים פה היום, משפט אחד, מה היית אומרת להם? לא, הייתי אומרת להם שיבואו ויחיו יום אחד באוהל עם הילד עם הילדים שלהם ויראו מה אני והבן שלי הרגשנו. יום אחד. למה את בכל אופן לא מצליחה היום להזכיר דירה בשוק החופשי? כי זה חופשי. בגלל שיש לי נכות, ואם יש לי, מי שמקבל היום נכות בביטוח לאומי לא זכאי למזונות. אז לא נותנים כפל קצבאות. את לא זכאית למזונות, אבל את יכולה לעבוד בשוק החופשי כמה שאת רוצה. אני לא יכולה. אם אני אמשיך לעבוד מעל 3.5 שעות, ביטוח לאומי נותן לי קנס של 3,600 שקל. קיבלתי כבר 4 פעמים קנס. אז מה שאת רוצה להגיד לנו כאן, לבית הדין, שכמה שאת לא תעבדי יותר קשה, את לא תרוויחי יותר כסף. בדיוק. זה מה שלא מאפשר לך לעבוד, להשכיר דירה. נכון, וגם להשכיר דירה. אוקיי, אתם מבינים שכמה שאתי לא תעבוד יותר קשה, היא לא תרוויח יותר? לא, כי תמיד ייתנו לי חוב בביטוח לאומי. רק לחדד את... כאילו, את אומרת שאם תעבדי יותר, אז יורידו לך את זה... כן. רק לחדד את המלכוד הזה, אם את יכולה לשתף אותנו כמה אחוזי הנכות, או שאת... יש לי... אני חולה כרגע בשחמת הכבד, ויש לי 60% נכות. תודה רבה. אני מבקשת להזמין את רותי לוי, פעילה ותיקה במאבק למען דיור ציבורי בישראל. שלום רותי. שלום. סיפרה לנו אתי, וידוע להרבה ממי שיושב כאן בקהל, שכאשר המדינה לא מספקת דיור ציבורי, היא מספקת סיוע כלשהו בשכר דירה. מה דעתך על הפתרון הזה? קודם כל אני חייבת רק להגיד משפט אחד, הזמינו אותי בתור עדה מומחית. כל המומחיות שלי היא מהשנה וחצי עם כל האנשים שפה, וזה חשוב להגיד שהעדים המומחים על באמת זה מי שפה וכל האלפים שאינם פה, שסוחבים את זה על הגב שלהם לא שנה אחת ולא שנתיים אלא הרבה יותר, וזה הדבר הכי חשוב. עכשיו, יש מושג שנקרא סיוע בשכר דירה. יעני, מסייעים, עוזרים, מאוד חשוב במדינת רווחה שיהיה סיוע. יש אלפים שמקבלים אותו,
אבל קצת בקושי, אבל מי שאין לו אומר תודה על מה שיש. וזה בעצם הרעיון, קחו את הפירורים ותגידו תודה. ויש גם אלפים שאת הפירורים האלה לא מקבלים, ויושבים ככה ומחכים שיתנו להם את זה. כי מה שהממשלות האחרונות עשו בעצם, הם לקחו משהו שאמור להיות כלי של מדינת הרווחה, והפכו אותו לעוד משהו שמאפשר להם לעשות קווץ' מהאנשים ולהחזיק אותם ככה תלויים באוויר. את הזכות לסיוע והסכום לסיוע נקבעים על פי קריטריונים. הקריטריונים האלה משקפים רק דבר אחד את סדרי העדיפות של האוצר. שמעתי את נציג האוצר בכנסת, יש לו מילה נהדרת, תעדוף. בא לי להקיא כשאני שומעת את המילה הזו. לא נעים לי להגיד, יעני, מי עדיף? הנכה, המובטלת, האם החד-הורית, המשפחה מרובת ילדים, מצידם, שמים את הפירור ושכולם ילכו מכות ויריבו עליו, וזה מקנה בזה על זה שהוא לא קיבל את הפירור הזה. עכשיו, הנתונים האחרונים של משרד השיכון, שעטיאס עשה על זה רעש, תראו מה הצלחתי, כמה אני גדול וכמה אני אוהב אתכם, זה שמשפחה עם ילד אחד עד שלושה תקבל 1,170 שקל. מה אפשר לזכור בזה? חצי חדר. משפחה עם ארבעה ילדים תקבל 1,470, ולאלו שרמת ההכנסה קצת יותר גבוהה מהרמה של הבטחת הכנסה, הם יקבלו 740 לחודש או 930 לחודש. ואטיאס אומר, וואלה, אני גדול. שאלוהים יסלח לו, כי אני לא חושבת שאנחנו עוד יכולים לסלוח לו. ויש את האימהות החד-הוריות שמקבלות מזונות, ומי שהם דיברו פה על כפל קצבאות, מה זה כפל קצבאות? יעני, אתה מקבל קצבה בשביל תרופות, תשלם בזה שכר דירה? את מקבלת מזונות בשביל הילד, תשלמי בזה שכר דירה? אבל הבעל הבית מחלק, אז מה פתאום שהוא ייתן פעמיים? כלומר, לקחו את הסיוע לשכר דירה הזה, והפכו אותו לכלי של כוח. איך להחזיק את כולם קצר, ושיפחדו לאבד את מה שאין להם, ויש מישהו שעושה טובה ונותן לו, ותסלחו לי, צריך ללקק לו. וסליחה על השפה בבית הדין, אבל אני חושבת שזו השפה המתאימה היחידה למה שקורה שם. עכשיו, מה קורה עוד עם הסיוע בשכר דירה? סיוע בשכר דירה מותנה בקריטריונים. עכשיו, מה קורה אם אישה גידלה את הילדים כמו חמור, כי הסיוע בשכר דירה אולי הספיק לרבע דירה, אבל צריך לחיות ממשהו. צריך לגדל את הילדים, צריך לחנך, צריך לשמור על הבריאות, להלביש. עבדה כמו חמור, הגיעה לגיל 60, הילדים הגיעו לגיל 18, לאן היא תלך? כבר אין קריטריונים, כבר אין זכאות. גם סכום הסיוע. סכום הסיוע הוא סכום קבוע, הוא לא מתעדכן. שוב, כל פעם שיעלה שכר הדירה, שיוקר המחיה יעלה, תבואו לבכות, אולי ניתן לכם עוד שני שקט. זאת אומרת, כל הזמן מחזיקים אנשים ככה, ושיפחדו ממה שיהיה מחר. וזה הסיפור העיקרי כאן, זה להחזיק את אנשים בפחד ובתלות. עכשיו, גם אם יש כבר סיוע בשכר דירה, לא כל אחד רץ להזכיר למישהי שתלויה בטובות של הממשלה שישתנו מחר. אז מה קורה? אנשים נדחפים לשכונות החלשות יותר. ואז על הגב של מי? על הגב התושבים המוחלשים שיושבים בשכונות האלה. זאת אומרת, יש לנו פה איזשהו מעגל מכוון ומתוכנן. כמו שאני אומרת, זה לא טמטום וזה לא רוע, זו מדיניות, ואת זה צריך להבין. עכשיו, יותר מזה, מי שכל פעם צריכה למצוא דירה בסכומים המגוחכים האלה, כל פעם נגמר, אין, בעל הבית זרק אותי, עוברת מדירה לדירה, ממקום למקום. מה עם עבודה כשאני עוברת כל פעם? מה עם הבית ספר של הילד? מה עם החברים של הילד? זאת אומרת שהנזק פה הוא לא רק שהייתי צריכה לארוז ולמצוא מוביל. הנזק פה הוא לגרום לזה שהעתיד נעלם. העתיד של האישה או הגבר והעתיד של הילדים, כולם נעלמים וכולם תקועים עמוק עמוק באותו בור שהמדיניות של הממשלה רוצה לתקוע אותו בתוכם.
אז רותי, את טוענת שבעצם מדובר פה במדיניות של החלפת דיור ציבורי בסיוע בשכר דירה? עכשיו, מה שקורה כרגע, ושמענו את האוצר, ושמענו את נציג משרד השיכון, בעצם חלק מהמדיניות של לחרב את הדיור הציבורי ולייבש את הדיור הציבורי, זה להגיד, תראו, זה לא עובד, והם אמרו את זה. אם זה כל כך גרוע, בוא נחליף, וזה לא פעם ראשונה שהם עושים את זה. הם עשו את זה עם הבריאות, והם עשו את זה עם החינוך, זה המדיניות הזו של ההפרטה בעצם. אז אומרים, אז בואו נעזוב את הדיור הציבורי, ניתן סיוע בשכר דירה, וכל אחד יוכל לזכור איפה שמתחשק לו, גם את זה הם אמרו. יעני, לא יכריחו אותו לגור בדירה הזו, הוא ממש יכול. מה רע בזה? ויש כאן עם המעמד הבינוני, ואני שמעתי שאומרים, מה אתם רוצים? גם אנחנו שוכרים דירות. אז למה שאתם לא? אבל צריך להבין שמי שגם ככה המצוקה איננה מאפשרת לו קיום בכבוד, קורת הגג הקבועה היא ההתחלה לכל עתיד. היא ההתחלה לשינוי, ליכולת לחיות אחרת. והניסיון לחרב את הדיור הציבורי ולעבור למערכת של הסיוע בשכר דירה, הוא בדיוק אותה מדיניות שאומרת, אנחנו נשאיר אתכם שמה עמוק, לא ניתן לכם לצאת החוצה, וכל פעם שתרימו את הראש, תיזהרו, כי אנחנו יכולים לקחת לכם משהו. אז רותי, מתוך ההיכרות שלך עם מה שקורה בפועל, ועם ההיכרות שלך עם מערכות של סיוע בדיור, האם תוכלי לסכם בכמה מילים מה הבעיות המרכזיות בסיוע בשכר דירה, ומה הפתרון שאת היית מציעה? הבעיה המרכזית, קודם כל, שסיוע בשכר דירה חייב להיות צעד זמני עד לקבלת דירת קבע. קודם כל, כשהארבע, חמש שנים, לא יותר, ואז דירת קבע. הסעד הזה צריך להיות כך שאדם יוכל להשתמש בו, להתקיים בכבוד ולבנות עתיד, כלומר, צמוד לשכר הדירה במשק, ומצד שני מותאם להכנסה בנפש של האדם. הייתה הצעה, למשל, שיועבר 85% לשכר הדירה הממוצע בנפש. הקריטריונים חייבים להשתנות. שוב, לפי הכנסה לנפש. ורק לפי זה צריך לתת. דבר נוסף, מכיוון שלאנשים רבים קשה לזכור דירות כי אין להם את הביטחונות, אין להם את החשבון בנק, אין להם צ'קים למסור, אין להם ערבים. המדינה צריכה עד שיבנו דירות, לשכור דירות ולהזכיר אותם לפי אותו קריטריון למי שזכאי, וזכאי כל מי שזקוק, עד שיבנו דירות של קבע. אבל בסופו של דבר, דירות של קבע. תודה רבה, רותי. התביעה מתכבדת להזמין את אורית דיין, גרושה, אם לשתי ילדות בנות 9.5, מתגוררת בתל אביב ואינה זכאית לדיור ציבורי. וואו, איזה מפחיד. טוב, שלום לכולם. ברוכה הבאה לבית הדין העממי. תובילי אותי, אני קצת מתרגשת. זה בסדר גמור. אז בואי תספרי לנו בעצם מתי מצאת את עצמך מחוסרת דיור, מה קרה? אוקיי, אני לפני 4.5 שנים פוניתי בדירה בחולון, אני גרושה עם שתי בנות תאומות, כיום בנות 9.5. עברתי פינוי מאוד מאוד קשה, תרמתי את כל הדברים שלי, כולל כל הרעות, כולל כל הצעצועים לכל מי שהיה סביבי. באותו יום ניגשתי לעמידר בבת ים, ושאלתי אותה מה אני צריכה לעשות, להיזרק לרחוב עם שתי בנות או לממש את הזכויות שלי. אמרו לי שאין לי זכויות, ויש חוק במדינה שאומר שרק מ3 ילדים אפשר לקבל דיור ציבורי ובכלל להיכנס לרשימת המתנה. במשך כל השלוש שנים אני לא קיבלתי סיוע בשכר דירה, כי כל פעם היה חסר מסמך וכל הביוקרטיה הזו היא מאוד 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 קשה, ובן אדם מתעייף והוא נכנס למצב נפשי שהוא אומר עייפתי. היום אחרי שנה וחצי, לאחר שנה וחצי שחיפשתי דירה והייתי באוהלים, אני הזכרתי דירה לפני 4 חודשים בדרום תל אביב. זה היה מסע עינוי מאוד קשה,
למרות שאני לא מקבלת קצבאות, אני עובדת קשה מאוד, וקשה לי מאוד להסתדר עם 4,000 שקל בסחירות של 2,500 שקל, אבל בואו תבינו שאי אפשר להשכיר דירה גם בשכונות הדרומיות, בלי צ'קים, בלי ערבויות, בלי ערבים. אני ישנתי בים, אני ישנתי באוהלים. הבנות שלי נלקחו ממני בגלל פינוי של דירה. אני עד היום נאבקת על בנותיי ועל המשפחה שלי, ואני עד היום נאבקת לקבל את השכר שמגיע לי. אני כיום מקבלת סיוע בשכר דירה 1,170 ש"ח. אני גם רוצה להגיד משהו שזה לא ניתן, זה לא נשמע לי כל כך. יש משהו קטן שבמשרד השיכון שנותנים לך אפשרות כזאת, או שאת מקבלת צ'ק מראש, 3 חודשים מראש, או שאת מקבלת את הסיוע בשכר דירה לחשבון בנק של בעל הדירה שלך, או לחשבון בנק שלך אישי. לי אין חשבון בנק כתוצאה מזה שאני מורכלת כבר כמה שנים. גובים מאיתנו 100 שקל עמלה כל פעם שלוקחים את הצ'ק, וזה המון. תבינו שכמה זכאים יש במדינה הזאת שמקבלים סיוע בשכר דירה, והם גובים 100 שקל עמלה. אז אני משלמת כל 3 חודשים 100 שקל עמלה, כדי שגם את הסיוע בשכר דירה ייתנו לי ולא ייקחו לי בהוצאה לפועל. לסיכום, פשוט צריך להתחזק ולעבוד קשה ולרמוס את כל הממשלה. אני שומעת אותך אומרת, גם שמעתי מקודם את אתי חן אומרת על הקריטריונים. את אימא לשני בנות, למה את לא מביאה עוד ילד לעולם? לעולם לא, על גופתי. כן, אבל אני שומעת אתכם עוד ילד ועוד ילד. מי לא רוצה עוד ילד? ועם זאת, אני שומעת שיש 60,000 מחכים בתור. 60,000 שמחכים אולי 10 שנים, לא אחרי 3-4 שנים. זכאים גם 10 שנים ולא מקבלים דיור ציבורי. אומר, אז מה שאת רוצה להגיד לנו לבית הדין, שגם אם תביאי עוד ילד נכון. לעולם, את חושבת שתקבלי משפחה, בית? לא. יש משפחה עם 5 ילדים בבת ים, שאני מכירה אישית, שעד היום מחכים 10 שנים לדיור ציבורי. ויש עוד הרבה משפחות שנזרקות מדיור ציבורי, אוקיי? שהם... גם עם 3 ילדים, וזה גרוע מאוד. ולמה דווקא דיור ציבורי? למה לא בסחירות שהם נזרקים? אוקיי, אז חבר השופטים, אנחנו מבינים שגם אם היא תביא עוד ילד לעולם, זה לא ייתן לה בית. זה פשוט מדיניות מכוונת לכך שלחסל את הדיור הציבורי. זה לא משנה כמה ילדים יהיה לך, אתה בכל אופן לא תהיה זכאי. כי אם יש 60,000 שממתינים בתור לזכאות ולא מקבלים בית, אז כמו אתי חן ואורית, גם אם הם יביאו עוד ילד לעולם, הם לא יקבלו בית. תודה אורית. אורית, קודם כל תודה על ההגעה שלך לכאן ועל האומץ לעמוד כאן ולשתף אותנו בסיפור שלך, וזה חלק מהשליחות שלך בעיניי. אני רוצה לשאול אותך 2 שאלות. שאלה אחת, את אומרת שבעצם אחרי 3 שנים את הגעת למצב שהיו חסרים לך מסמכים, הגעת היום למצב שבו את מקבלת את התמיכה של ילד עד 3, כן? כן. שזה 1,170. כן. את קיבלת את זה רטרואקטיבית? לא. אני תובעת אותם כרגע. יפה. כלומר, טובים. ברגע שאת מקבלת רק את מה שאת... נכון. ברגע שאת להשיג באותה שנייה, ככה, מאז הם מדברים. זה הולך ככה במשרד השיכון. קודם כל תקבלי סיוע בשכר דירה. אחר כך תרשמי מכתב לוועדה הציבורית בירושלים כדי להיכנס לדיור הציבורי, אחרי 3 שנים את מחכה, וזהו. לא, ובכל השנים האלה את לא מקבלת בגלל מסמך לקבל, אחד. זה לא מסמך אחד, זה עוד מסמך ועוד מסמך, ולחכות, וביוקרטיה, ותביא חסכונות, ותביא את אלוהים גם אם את יכולה להביא, את יכולה להביא, אבל אי אפשר. סליחה שאני פונה אליך מהקהל, את גם היה לך אותו סיפור של המשמורת ילדים, את גם לא קיבלת רטרואקטיבית? ואת לא תובעת את זה רטרואקטיבית? ודרך אגב, זה גם לתבוע גם את כל הריביות ואת כל מה שלא קיבלת, הכל. לא, אבל זה חלק מהשיטה. זה 4.5 שנים. למשוך, כי הם יודעים או שלא תתבעו רטרואקטיבית, או כשתתבעו לא תקבלו, ואז בזה זה נפטר. כמובן. יפעת? הגרוש שלי פשוט סיסו וסימחו, נסע לי. רק שנייה, השאלה האחרונה שאני רוצה לשאול אותך, מאוד קשה וכואבת, כמובן נוגעת לילדים שהם אלמנט מאוד חזק פה,
ואלמנט מאוד חזק גם אצל נשים, כלומר, בדרך כלל הילדים הולכים עם האישה, נכון. ולכן אנחנו נראה את זה, אני לא מפחיתה פה מהכאב של האבות ושל גברים, אבל אנחנו יודעים שבמציאות שלנו בדרך כלל הילדים יהיו עם האישה, ולכן בעיניי יש פה גם עוד שופטות שבטח שותפות לזה. ברגע ש... שאלה מאוד גדולה שלנו כנשים, המחיר שאנחנו משלמות פה הוא כפול, המבט הזה לראות אותו בבוקר זה אנחנו נראה אותו, הילדים, ילדות אצלך? אני אמרתי שבעקבות הפינוי לפני 4.5 שנים, הגרוש שלי לקח לי את הבנות בעקבות הפינוי, ואני עד היום נלחמת לראות אותם, לקשקש איתם, להחזיר אותם הביתה, ואני בן אדם מאוד נורמטיבי. אז אין לך משמורת משותפת עליהן ולא כלום? אין לי משמורת משותפת, קשה לי מאוד עם כל מערכת בית המשפט במדינה. אני, בן אדם אחר כבר היה נופל, אני פשוט רוצה להתחזק יותר. תודה רבה, תודה. רגע, שנייה. מה יהודה? פינו אותי מחולון בדירה. לא, הייתי גרה בסחירות והייתי מגדלת את הבנות שלי עד גיל 6. יהודה, תודה, אנחנו ממש בלחץ. לא היה לי אף פעם דירה, הייתי משלמת שכר דירה. רק למה התכוונת בעבודה קשה? מילה אחת. אני? במה אני עובדת? אני עובדת מש... אמרת עבודה, אפשר להגיע לזה בעבודה קשה? כן, אפשר להגיע בעבודה קשה. את לא יכולה לקבל שכר מינימום, אני לדעתי, אני לא אעבוד בשכר מינימום 22 שקל לשעה, כשבעבר לא קיבלתי מזונות, בהתקשר לכל הקצבאות שדיברו כאן, אז החלטתי לעבור, כשהבנות שלי היו בנות 2, מהנהלת חשבונות למשק בית, כדי לקבל את הקצבאות. אוקיי, תודה רבה. תודה. תודה רבה. הפרופיל שלנו מתאפיין כפרזיטים. אדם שהוא מובטל, הוא מתבייש לבקש את מהאבטלה שלו, ריבונו של עולם. בוא נמשיך אבל מהסיפור שהתחלת. אתה התחלת בשנות ה-50 וה-60 שיש הבחנה ברורה בין אוכלוסיות שונות מבחינת איך שהמדינה מתייחסת אליהם. כן. ואנחנו ממשיכים עם הזמן, מגיעות שנות ה-70 וה-80, ואיך זה בא לידי ביטוי אז? בשנות ה-80, ה-80 וה-90 הייתה תקופה מסוימת שמדינת ישראל למעשה, המדיניות הייתה שלמעשה הנכס הזה, קודם כל, כל הסיפור של הדיור הציבורי מלכתחילה נתפס כנכס של המדינה. כרכוש של המדינה. ולכן בשלב מסוים, כמו שהם רצו להפריט את בתי הכלא, גם את זה הם רצו להפריט, להעביר את הדיירים על הדירות שלהם לבעלי הון, תנהלו את זה אתם מולם. עכשיו, בחלק מן הזמן, באמת היו מסה של דירות, ולא היה ביקוש על דירות בדיור הציבורי באותו אופן שיש היום, ונתנו אפשרות לדיירים בשנות ה-70 וה-80 לבצע רכישה של הדיור במחיר מסובסד. הרעב הגדול לדירות היה באמת בעקבות העלייה מברית המועצות. אז, בשנות ה-90, אז התחיל הרעב הגדול לדיור, משום שמדינת ישראל הבינה שיש לה פה זה, והתחילה בעצם להפעיל טרור נגד הדיירים של הדיור הציבורי והבנים הממשיכים, שלא תהיה רציפות של זכויות. כלומר, שהבנים הממשיכים בשום פנים ואופן לא יוכלו לשבת בדירות ברגע מותם של ההורים. ואז הדירה מתפנה ואפשר להכניס או חבר'ה מהדיור הציבורי או דיירים שזה עתה הגיעו כעולים חדשים. זה מה שהתרחש בשנות ה-90. בשנות ה-70 וה-80 זו הייתה מדיניות שאחת לכמה זמן היו מוכרים דירות, אבל בעיקר צריך לזכור בפריפריה או בשכונות שיקום. וזאת מדוע? משום שהערך של הדירות היה נמוך. פקידי האוצר ופקידי משרד השיקום יודעים טוב מאוד את הערך של הנכסים שיש להם, ולכן הם העדיפו למכור רק את הדירות האלה, לא במקומות... אנחנו רואים את זה עכשיו בכפר שלם, אנחנו רואים את זה בליפתא, במקומות כאלה, ששם בשום פנים ואופן הם לא ייתנו לאנשים שגרו שם מאז קום המדינה להיות הבעלים של הנכס שהם למעשה יישבו. בניגוד לקבוצות או מגזרים אחרים שיושבים על נתחי קרקע מכובדים ושמנים, שהם מקבלים אותם, מתחלקים בהם ולמעשה נבנים בהם מבחינה אישית, משפחתית וקהילתית. אז אתה אומר שבעצם יש לנו פה שני שלבים מרכזיים שאתה רואה בהתחלה של המנגנון של שתי קבוצות שמתייחסים אליהם אחרת, ובשנות ה-90 שצריך דירות ובוחרים עוד פעם לקחת מאלה שמגרוש לא נתנו להם. כן. ועכשיו להערכתך, אם אנחנו מסתכלים על הנקודה הזאת משנות ה-90 ועד היום, כמה דירות לקחו מהדיור הציבורי? מה הנזק שנגרם לדיור הציבורי? אז עכשיו צריך לומר את הדבר הבא. כי דיברתי עם יהודה אלוש לפני שנכנסנו, יושב פה, הוא פעיל חברתי ותיק, והוא אמר שאתמול בלילה נחה עליו הרוח, והוא הגיע למסקנה שהמחירה של הדירות הציבורית, הדיור הציבורי לדיירים שישבו בו, זה סוג של הפרטה, ויכול להיות שזה היה מעשה שלא יעשה.
ובאמת נמכרו כ-30,000 יחידות דיור, ויכול להיות שפקידי האוצר, ועכשיו אנחנו נגיד כמה דברים לגבי העניין של המחירה, שזה חשוב, במאמר מוסגר, שימו לב רבותיי. בעיר שטרית, מיודענו, היה גזבר הסוכנות. עמיגור מחזיקה ב-19,000 יחידות דיור. כאשר החל התהליך של חקיקת חוק הדיור הציבורי, הסוכנות והגבירים של הסוכנות מאמריקה, שאינם דוברי עברית ברובם, החלו להיות מודאגים, כי צריך להבין, מדובר ב-19,000 יחידות דיור מניבות. מניבות, זה כסף, זה בנק. אין סוכנות יהודית רומנטית, תשכחו מזה. מדובר בנכס כלכלי. תעשו חשבון, כל אדם מכם יעשה חשבון, 1,000 שקל לחודש כפול 19,000. זה ים כסף, זה מיליונים. באה מדינת ישראל כתוצאה מפעילות ולחץ ציבורי שהתנהל, והלוואי והוא יתקיים מחדש ביתר עוצמה, ומחליטה שהיא הולכת להעביר את הדירות האלה לדיירים בתנאים אטרקטיביים במרכאות. פחות אטרקטיביים מהבנים במושבים ובקיבוצים, אבל אטרקטיביים לדיירים של הדיור הציבורי. ואז מגיעים הגבירים. קודם כל ביבי ממנה את מאיר שטרית, סיבה נעלמת לחלוטין, בהתחשב בזה שהוא גזבר הסוכנות, למשך כמעט 3 חודשים לתפקיד שר האוצר כאשר הוא ממונה על. עכשיו מיותר להגיד שאם הוא היה גזבר הסוכנות, מן הסתם יש לו ערוץ פתוח עם הגבירים של הסוכנות היהודית הבינלאומית. ואומנם אלה מגיעים לוועדת הכלכלה של הכנסת, אנחנו יושבים שם, חברים בטח זוכרים את זה פה, ומעולם, אני יכול לומר לכם, לא הרגשתי שמתקיים על השולחן איום פיזי ממש, כפי שהיה באותו יום שהגיעו החבר'ה מארצות הברית. שמה היה איום? האיום ממש היה איום ממשי, אלה אנשים שכאילו אתה לוקח להם מהכיס הפרטי כסף, כי זה הקפיטליזם בהתגלמותו. כלומר, מה זו הפרובינציה הזאת שנוגעת לי בכיס? זה לא היה ביחס לשום חבר כנסת, לא הרגשתי את התחושה הזאת. שהאמריקאים האלה שהגיעו והגיעו והם הרגישו שכאילו הם יושבים עם איזו קבוצה של ילידים שבאים לרוקן להם את הכיסים ושאף אחד לא יעיז. ומה הייתה ההשפעה של זה על החוק? עכשיו רגע, ההשפעה של זה הייתה כזו, התקבל חוק, הנה אני מסיים, התקבל חוק במסגרת חוק הדיור הציבורי, שאומר שכל אחת מהדירות, שמכל אחת מהדירות של המיגור שתימחר, הסוכנות היהודית תקבל משהו בסדר גודל של 40,000 דולר, 35,000-40,000 דולר, משהו כזה. הכסף הזה שהתקבל לכאורה היה אמור לשמש אותנו כדי שיבנה דיור ציבורי חלופי נוסף, אבל זה לא נעשה. כלומר, אני מבין שעברנו את הזמן. אני רק אסכם את הנקודה האחרונה שלך, המחירת הדיור הציבורי מכסף של הדיירים, הכסף של המוחלשים ביותר, שלפי חוק שעבר בכנסת, האוצר חמד אותו ולקח אותו, היה אמור להיות מופנה לבניית דירות חדשות, הלך לאפיקים אחרים פשוט. אני הבנתי כאן את הניתוח גם הפסיכולוגי וגם הסוציולוגי והפילוסופי של הבעיה. אבל מה אתה יכול להמליץ לבית המשפט לאור הכתב התביעה ששמעת וגם מהניסיון שלך, ואתה הצעת לתקוף את הבעיה במנגנון של הרשעות, של הרשעות, לשים יד על הנקודה. להצביע על אי שוויון המהותי. אי שוויון המהותי. אז אולי רק תרחיב מעט בנושא הזה. האי שוויון המהותי אומר את הדבר הבא, אם אנחנו קושרים קורת גג כמרכיב בסיסי שמאפשר לאדם להתקיים, לחנך את ילדיו, את משפחתו וכזה, לאורך השנים היעדר הפונקציה ההכרחית הזאת יצרה, אנחנו רואים איזה גל של עוני. זה לא מקרה שהגיע ידידנו מיודענו שבחדשות היום ברק וביקש סליחה, אלא שהוא לא הוסיף את מה שמחויב המציאות שצמוד לסליחה. כאשר אתה מבקש סליחה, ובצדק הוא ביקש סליחה, נניח עכשיו מישהו דופק לך את האוטו, בא מבקש סליחה, ממשיך לנסוע? אתה לוקח פרטים, אתה אומר לו בוא נעמוד הנזק, תביא כסף. עכשיו ברור שהסליחה הזו היא במקומה. עכשיו כל מה שצריך, בוא נעמוד את הנזקים שנגרמו פה. ונגרמו נזקים נוראיים, הדיור הציבורי זה נזק רבותיי. הפריפריה, ההימצאות של אנשים בפריפריה, זה נזק שאין כדוגמתו, להרחיק אותם ממש מן המרכז,
ובעצם לבנות את המדינה הזו ואחר כך להתכחש לעובדה שהם היו חלק מהצמיחה של המדינה, זה כן, זה רשעות, רובן, בעיניי. ולכן חייב לטעון את הטענה, מצד אחד להגן על כל פרט ופרט שיושב פה, מצד שני הטענה חייבת להיות כפי שהקשת עשתה בזמנו, ואני חושב שצריך לחזור על זה כל הזמן וכל יום, לטעון את הטענה המערכתית שבתוכה אתה קושר את הדיור הציבורי. להעמיד את זה על כל פרט ופרט, הם משחקים אותה עלינו, כי זה השיח שהם מעוניינים בו, הם מפילים אותנו שם. אנחנו צריכים לבוא איתם ממש מערכת שלמה, להגיד להם, תשמעו, ההוא מקיבוץ רמת רחל, בקטמונים ככה אמרנו להם, קיבוץ רמת רחל עכשיו קיבל במתנה $500 מיליון. אתם, עוד משהו אמרנו להם. הם הרי, משפט אחרון, בבקשה, היות ומדובר בשפה, בקטמונים הקמנו את תנועת, לא, בני השכונות. על משקל בני הקיבוץ, אין דבר כזה שכונות בלי בנים של השכונות. יש שכונה, אנחנו הבנים של השכונה של האדמה. כלומר, כל בית שיבנה הוא שלנו. אבל רק אם אתה עומד מהמקום הזה, אתה יכול לטעון. אם אתה בא בשכונה ואתה מגדר אותה, אתה אומר, המנגנון שלי עכשיו מגודר, זו השכונה שלי. וכל הקהילה אומרת שלנו, זו השכונה שלנו. מתחיל מאבק על הגדרה של מהות המנגנון ברמה של השיח. ברור? אוקיי. תודה רבה. תודה רבה. התביעה מתכבדת להזמין את ריחני אבו אלחיר, נשואה, אם לשבעה ילדים, ממתינה מזה 4 שנים לדירה בדיור הציבורי. תספרי לנו בבקשה כמה זמן את מנסה לקבל דירה בדיור ציבורי. עכשיו 5 שנים. 5 שנים. ומתי אישרו לך את הזכאות? אישרו לי יותר מ5 שנים, עד שהלכתי עם 7 ילדים. ועברתי הרבה הרבה תקופות, וכל פעם מוצאים לך משהו חדש, כן, לא, זה בגלל זה, לא יודעת מה. עד שהגעתי להסכמה שאישרו לי, אבל זה לא אומר כלום שהם מאשרים, כאילו לא מאשרים, בגלל זה כאילו משחקים בעצבים של הבן אדם, עולים אותו למעלה במטוס ואחר כך מורידים אותו פעם אחת. את צריכה, את זכאית ברצף או שאת צריכה כל פעם לחדש? לא, אני כל שנתיים אני מחדשת את זה. מה זה אומר לחדש זכאות? מחדש, מסמכים, מביטוח לאומי, מהבנק, מהעובד סוציאלי, מכתב אישי, לא יודעת מה, הרבה דברים צריך להביא להם. את יודעת באיזה מקום את ברשימה שהממתינים? עד לפני כמה ימים הייתי ב-16, מ-2, זה עבר. היית פעם מספר 2 בתור? הייתי פעם ב-2, 4, 2, 6, 8, עכשיו 16. את יודעת למה משתנה לך המקום? בגלל שהם אומרים שדיירים עמידר, יש להם את הזכאות יותר. אני מבקשת, סליחה רגע, אני מבקשת לסגור את הפלאפונים, זה מאוד מפריע. אז שאלתי אם את יודעת למה את זזה בתור. כן, בגלל שאלתי ואמרו שדיירים עמידר יש להם את הזכות יותר ממנו, בגלל שנולד להם ילד חדש. אז בין כמה ימים לא יודעים איפה לשים את זה, באיזה חדר, באיזה פינה, לא יודעת מה. אבל אנחנו שגודלים הילדים שלנו ואין להם איפה ללכת, אז שימתינו. שנה, שנתיים, 3, לא משנה. מה שריחני התייחסה זה לזכאות של דיירי עמידר, להחליף דירה, מסיבות של צפיפות או מסיבות אחרות, נכון? לא. לא לזה התכוונת שנולד להם עוד ילד? לא, כן, זה לדיירי עמידר. כן, מי שכבר גר בעמידר. כן, מי גר בעמידר. אוקיי. הציעו לך פעם דירה בכל 4 שנים האלה? לא. לא בשום מקום בארץ? לא. אם היו מציעים לך במקום אחר, את חושבת שהיית יכולה לעבור? בטח. את מקבלת סיוע בשכר דירה בינתיים? כן. ואת שוכרת דירה? בטח שלא. אי אפשר. כן, אי אפשר. אתמול בא בעל הדירה, הוא רוצה את הדירה, כאילו הם כמו שמעלים את החלב והלחם והזה, זה אצלו כל חודש. מ-1,500 ל-1,800 ל-2,000, 2,000 ומשהו, בגלל זה עכשיו עולה. ואם את לא יכולה, אז תפני לי את הבית. זה מה שהוא אומר. לא, אז תפני.
עכשיו, אני מבינה שפעם כשמחדשים זכאות אמור לבוא חוקר אלייך הביתה, נכון? כן. אני מבינה שהייתה איזושהי בעיה עם אחד החוקרים פעם. כן. תספרי לנו מה היה. היה שאני חידשתי הכל הניירות, וצריך שקשרתי ואמרו זה בוועדה, ואנחנו לא שולחים לך חוקר, וזה חיכיתי, זה עבר חודש, חודשיים, שלושה חודשים, אז הלכתי. פתאום אומרת לי, אין לך זכאות בגלל שבא אצלך חוקר, ולא מצא אותך. אמרתי לה, איפה ומתי, אבל אני ילדתי מחדש, אני לא יוצאת מהבית. אמרה לי, כן, זה בא אצלך בכפר יסיף, אנחנו גרים בעכו. אמרתי לה, איך בכפר יסיף? ואני גרה בעכו, ואני לא החלפתי דירה, אני באותו דירה. אז היא אומרת לי, כן, אני אבדוק את זה. הלך גם חודש. חודש וחצי, עד שהתקשרתי, אמרה לי, כן, אמור שיבוא אצלך את החוקר. אחרי שבועיים בא החוקר ומצא אותי, ושלחו לי אותו חוקר שהיה אצלי לפני כמה שנים. ורץ שראיתי אותו, אמרתי לו, שאתה החוקר שהיית אצלי, איך הלכת? אמר לי, זה בטעות. זה בטעות משלמים הרבה בגלל טעות. בגלל טעות קטנה, בן אדם משלם הרבה. יש שבע ילדים, יש קטנים בבית. הכי קטנה אצלי עדיין לא שנתיים. וכל יום יש התייקרות. יש חשמל ויש מים ויש ארנונה ויש זכויות של הבנות ויש זה הבית ספר ולא יודעת מה. אז מהבטחת הכנסה 2,600 שקל אי אפשר לעמוד על הרגליים. תודה רבה. השופטים או השופטות רוצות להגיב? וגם הורידו 200 שקל בגלל אמרו שזה באזור כאילו באזור נהריה ועכו וזה, ולכולם הורידו. אז הורידו לנו, לא. ואני מזכירה את הבית עכשיו, עד אתמול, הוא ביקש אתמול 2,200 שקל. אוקיי, ומי זה את מקבלת 1,200? ואם אני נותנת מהבטחת הכנסה כאילו עוד 1,000 שקל, אז... תודה, ויקי, בבקשה. רגע, אבל כזכאים, שר השיכון הוציא חוק שכל מי שזכאי לדיור הציבורי מקבל 3,000 שקל לסיוע בשכר דירה. את לא מקבלת את זה? לא. למה? ובכל עכו גם לא. למה? אומרים שלא, לכל בן אדם יש לו את הזכאות שלו. ואני אמשם, כאילו אנחנו 9 נפשות, מגיע לנו רק ככה. וזה לא רק אצלי. אני רוצה להגיד רגע משהו. אני לפני כחודשיים הייתי בכנסת, מבקר המדינה, אני רוצה שחברי הפורום יתייחסו לזה, מבקר המדינה ביקר את שר השיכון בכל הביוקרטיה שאנשים צריכים לעבור, והורה מיד להפסיק שבן אדם צריך כל כמה חודשים ללכת להביא תפסים. כנראה שבאמת שר השיכון לא מבין את עבודתו, מה הוא צריך לעשות. אני הייתי בוועדה הזאת, הייתי גם בוועדה שאומר שכל זכאי לדיור הציבורי יקבל 3,000 שקל לשכר דירה עד שהוא ייכנס לדירה של הדיור הציבורי. אנחנו מבינים שעכו לא נמצאת על המפה. אמרת, השתמשת באיזה ביטוי שזה תפס אותי, שזה הזכאות שלי היא כמו להוריד אותי מטיסה שבה קניתי כרטיס מראש. ואהבתי את זה, ואני אולי תרחיבי, תסבירי לי למה התכוונת, כאילו מורידים אותך מהטיסה. כאלו נותנים לך את התגובה שהנה, אחרי הזמן שאת רצת והלכת ובאת והביאת לנו הכל, זה אישור של דיור ציבורי. אז תעשי חפלה כאלו, בגלל לקחת את האישור. ותחכי. ואיך זה להרגיש לרדת מהטיסה? שכל פעם שאת הולך לשאול, אז אני עולה לשאול, את מספר 2, זה נותן משהו יפה, את יודע. אני הולכת הביתה, אומרת לבעלי, תשמע, קרוב, אולי חודש, חודשיים נתנו לנו, יציאו לנו, הם מתקשרים, אז תענה לטלפון, תהיה זמין כל הזמן. אז כשאני הולכת עוד כמה חודשים, אני נמצאת ב-12, 13. אני רוצה רק להבהיר משהו שאמרת, הייתה אז טעות עם החוקר, והם תקנו את הטעות הזאת? זאת אומרת, החזירו לך את הכסף אחורה על הזמן שלא קיבלת? לא, בטח שלא, זה לא היה זכאות, אני לא הייתי בזכאות, איך שיחזירו לי?
הבנתי. אז התביעה רק מבקשת להדגיש בפני השופטים שכל הטעויות האלה ששמענו אנחנו עליהם, משלמים על זה. הם נזק כלכלי שנגרם לנפגעי הדיור הציבורי ורווח שהמדינה מרוויחה על חשבון נפגעי הדיור הציבורי. וזה כמו אותו ביטוח לאומי, עד שיגיע הילד הגדול עד 18, אז זה הוא יצא. האחי הגדולה יש לי 14, יש לי עוד 4 שנים. תודה רבה. תודה לכם. אני מתכבדת להזמין אל הבמה את בוריס קוגן ותמר אסטרוג'נקו, שניהם פעילים מרכזיים בקהילה הרוסית ובמאבק שלה לדיור ולדיור ציבורי. איתם תגיע לרה שתעזור בתרגום. שלום לכולם. אני רוצה לשאול דבר ראשון את בוריס. בוריס, במה אתה היית רוצה להאשים את מדינת ישראל באופן שבו היא מתייחסת אל הציבור הרוסי ביחס לבעיות הדיור שלו ולמצוקות הדיור שלו? Все это уже оговорено, переговорено. В чем обвиняем, как обвиняем, это, как говорится, всем известно. כל מה שנאמר פה, הוא מסכים איתו ב-100%, הכל נאמר, אבל... על שולחן בית הדין העממי, יש תוכנית עם 19 דרישות. דרישות, כן? בוא. אנחנו יודעים טוב מאוד מה צריך לעשות, אבל אין לנו תשובות מי לעשות את זה, מתי ואיך. בלי תשובות על שאלות האלה לא אי אפשר לקבל תוצאה. נכון. זה תנועה אחת העיקרי. אנחנו צריכים כן לארגן ולעשות לחץ חזק על ממשלה, על כל רמות, על שלטון. שלום חברים, אני מאוד מצטערת, אבל אני רוצה לדבר רוסית, כי אני מאוד בלחץ וקשה לי לדבר עברית. ובנות... תמרה, אני מבקשת לשאול אותך שאלה. ספרי בבקשה על התור הנוסף של הממתינים לדיור הציבורי, שהוא התור שמיועד לעולים. Я хочу рассказать о том, что происходит на самом деле в среде репатриантов, потому что это очень болезненный вопрос, и вопрос, который практически никогда не поднимается. תור אחד של משרד השיכון ותור אחד למאגרים עולים של משרד הקליטה. כמה אנשים ממתינים בתור של משרד הקליטה? במשרד הקליטה מחכים 70,000 אנשים. 70,000. 70. ואתם יודעים? 70,000? 70,000, כן. 70,000, לא. משפחות, משפחות. И все очень зависит от того, кого вы спросите. Если вы спросите в Министерстве строительства, вам скажут, что на сегодняшний день в нашей стране есть 2400 семей, которые очень нуждаются. Но если вы спросите министра абсорбции, он вам скажет, что где-то около 30-40 плюс-минус 60-70 эти люди вообще не фигурируют нигде. Это просто забытые люди. И эти люди находятся в катастрофическом положении. Они, как правило, эта очередь, как правило, состоит из стариков. Эти люди безмолвны, они не знают язык. И эти люди подвергаются постоянному обману. Я сейчас вам расскажу, как вообще все это произошло. תלוי את מי שואלים מה זה המספר הזה. אם שואלים את משרד השיכון, יש בסך הכל 2,400 אנשים שממתינים בתור. אם שואלים את משרד הקליטה, אז לא ברור, זה נע בין 30,000 ל-70,000.
כל האנשים האלה הם מושתקים לחלוטין, רובם לא יודעים עברית, הרבה מאוד הם מבוגרים, פנסיונרים, ועכשיו רק, תספר רק, איך זה בדיוק עובד. רק רגע אחד, אני רגע מבהירה בפני השופטים והקהל, מדובר על שני תורים שונים, התור האחד הוא התור של הממתינים לדירות של משרד השיכון, שבו נמצאים כ-2,400 אנשים שממתינים לדירה מזה שנים ארוכות, שמענו אותם כאן. ועכשיו אנחנו מדברים על תור נוסף, שהוא התור של משרד הקליטה, וקשה להשיג נתונים לגבי כמה אנשים ממתינים בו. אבל ככל הנראה מדובר על בין 40,000 ל-70,000 שממתינים בתור הזה, כאשר, ותמר, תקני אותי אם אני טועה, התוקף של הזכאות היא של 10 שנים בלבד, כן, נכון? כן. Всегда. С самого начала строительства государства и жилищной политики было разделение на две очереди. Это обычно нормальная практика. То есть люди, которые репатриировались, они стояли на очереди в Министерстве абсорбции в течение 10 лет. После этого они переходили в статус ватиким. מכל המדינה יש סידור כזה של חלוקה לשני תורים, אחד של משרד הקליטה, כמו שאמרנו, אחד של משרד השיכון. משרד הקליטה זה 10 שנים, כמו שציינת לה, ואחרי 10 שנים הם עוברים לתור הרגיל. שאלה אחרונה, בבקשה, כי נגמר לנו הזמן. ככל שידוע לך, תמרה, כמה אנשים מקבלים דירה בתור הזה של הממתינים, בשנה אחת למשל, או ב10 שנים? אי אפשר להגיד. אינפורמציה, פסיה זקריטה. כל האינפורמציה הזאת סגורה לחלוטין, אי אפשר לקבל את הנתונים האלה מהפחד. נבזמוז'נה את הזנת. אני אשאל שאלה אחרת, האם ישנן דירות פנויות? По последним данным, по проверке госконтролера, квартир амидаровских в стране пустых насчитывается что-то порядка 700 квартир. Но большая половина из этих квартир, она просто непригодна для жития, для проживания. מבקר המדינה אמר שיש סביבות 700 דירות פנויות, אבל רובן לא מיועדות למגורים. זאת אומרת שיש 700 דירות, כמעט כולן לא ראויות למגורי אדם, ועשרות אלפים שמחכים עם הזכאות שפגה כעבור 10 שנים. השורה התחתונה, רק כדי לסכם את הדברים שנאמרו כאן, היא שעשרות אלפי עולים קיבלו זכאות לדיור ציבורי, והזכאות הזו היא בעצם זכאות לשום מקום. הם לעולם לא יקבלו את הדירה. Я могу сказать пару слов? כמעט לעולם לא יקבלו. אנחנו חייבים להמשיך. מילה אחרונה? זה לא מילה, אבל זה משהו קורה, זה חשוב מאוד. אתם צריכים לדעת את זה. Все, что происходит сегодня, это преступная политика государства. Страна репатриантов не может позволить себе делать бизнес на жизнях людей, потому что жилье – это жизнь человеческая, и она привязывает человека к его родине. Она делает его сопричастным ко всему. Ситуация, которая сложилась у нас, она напоминает театр абсурда. מדינה של מאגרים, אי אפשר שיעשו עסק מהמגורים של האנשים האלה שמלכתחילה מגיעים פה בשביל ליישב את המקום הזה, וצריך להיאבק במדיניות הזאת בכל הכוח. Государство разрушило. תודה רבה. Государство разрушило. Государство разрушило институт социального жилья. Институт социального жилья был разрушен. 200 тысяч семей сегодня получают вспоможение на помощь на съем жилья. 200 тысяч семей, которые давят бесконечно на рынок, которые давят на средний класс, которые увеличивают нагрузку. Эти люди выброшены, им врут на каждом шагу. Правда в том, что у нашего государства нет приоритетов, а жилье сегодня – это национальная трагедия. Нет ни в первую очередь, нет ни во вторую и даже не в третью. На 56% людям обещают жилье. אנחנו 200,000 אנשים שמחכים לדיור הציבורי, נזרקים מהדיור הציבורי, מושתקים כל הזמן. המדינה הזאת הרסה את כל התשתית הציבורית הסוציאלית שהייתה פה וצריך להקים אותה מחדש. Государство обещает людям жилье.
המדינה מבטיחה לאנשים מגורים ולא מקיימת את זה. Я говорю последние два слова. שני מילים אחרונות. Но что мы видим? За последние 10 лет на 56% упал бюджет, сократили бюджет Министерства строительства. תקציב של משרד השיכון צומצם 56% בעשר שנים האחרונות. פסלידני וסימנת לית נתרו את ג'יליו. אסיה, שאלה מהשופטים. תור של העולים הוא תור פיקטיבי לחלוטין. כן, זה תור פיקטיבי. למה זה פיקטיבי? כי הם עושים את החוק חדש, שעולים חדשים זה עד המת. אוקיי, תודה. התביעה מבקשת לקרוא לדוקטור רמי וטורי, כלכלן והיסטוריון ומומחה למנגנוני רווחה בעולם. שלום. שלום. השאלה הראשונה שאנחנו רוצים לשאול אותך היא, האוצר טוען, משרד האוצר, שר האוצר טוענים שאי אפשר לקיים מנגנון של דיור סוציאלי עם כלכלה שמתפקדת היטב. הם אומרים את זה שוב ושוב, אם יהיה דיור ציבורי בישראל, ישראל תהפוך ליוון. מה, כמומחה בתחום, מה עמדתך בנושא? שהם צקרנים באופן כללי. משרד האוצר לא ידוע באמינותו הרבה, במיוחד שזה מגיע להשוואות מהעולם. המדינות שיש בהן מערכת דיור ציבורי משמעותי הן דווקא מדינות עם כלכלה יותר חזקה ויותר יציבה משל ישראל, כמו ארצות סקנדינביה, הולנד, בלגיה. למעשה כל מדינה באירופה, למעט יוון או ספרד, מחזיקות מאגר גדול מאוד של דיור ציבורי, בערך 20% מסך הכל הדירות במדינה עם דירות של דיור ציבורי. זאת אומרת, אם אני אתרגם את זה למונחים ישראלים, כדי שלישראל יהיה אותו שיעור של דירות בדיור ציבורי כמו שיש בדנמרק או בגרמניה או בהולנד, אנחנו צריכים שיהיה לנו פה 600 אלף דירות בדיור ציבורי. יש היום בישראל 60 אלף. זה פחות או יותר סדרי הגודל. אז בעצם אתה אומר שהמציאות היא הפוכה לחלוטין, שדווקא הכלכלות שאנחנו רואים שקורסות כרגע הן הכלכלות שאין בהן דיור ציבורי. כן, זה לא קשור לזה שהם הקימו או לא הקימו דיור ציבורי, אבל ביוון אין מערכת דיור ציבורי מפותחת. עכשיו, אתה יכול לתאר לנו מודל של דיור ציבורי שקיים בעולם שלהבנתך הוא מודל... שקט בקהל בבקשה. אחד המודלים שהם תפקדים היטב זה המודל בדנמרק. ששם, כמו שכבר ציינתי, יש מאות אלפי דירות בדיור ציבורי על מדינה של 5.5 מיליון תושבים, כלומר יותר קטנה מישראל באוכלוסייה. הדירות הן בבעלות המדינה, אבל בניהול של מעין קואופרטיב של הדיירים. כלומר, הדיירים מנהלים את הדירות, אבל המדינה היא הבעלים של הדירות, ובעיקרון הרשימת המתנה היא קיימת רק עבור מי שהוא לא במצב סוציאלי, כי דיור ציבורי ב... ארצות סקנדינביה זה זכות של כלל התושבים, כאשר מי שמצבו הכלכלי אומר שאין לו אופציות אחרות, מוקפץ אוטומטית לראש התור, וכמובן שבכמות כזאת של דירות, אז אנשים כאלו אין להם המתנה בכלל. מי שממתין זה אנשים בעלי הכנסה ממוצעת, מעמד בינוני שרוצה דירה בדיור ציבורי, לא מישהו שזקוק לעזרה סוציאלית. אז איך אתה מסביר את הפער? זאת אומרת, יש לנו מדינה עם כלכלה מתפקדת, איך הם מממנים את זה? איך זה אפשרי? א', לגבי הדירות עצמן, זה השקעה כמו כל השקעה. ישראל משקיעה מיליארדים בכבישים, מיליארדים בכל מיני גדרות ומפעלים בשטחים. את הסכום הזה אפשר להשקיע בדירות ציבוריות, זה נכסים של המדינה, זה לא הולך לאיבוד, זה רכוש של המדינה, זה לא נחשב אפילו יצירת גרעון, זה נחשב כהשקעה לכל דבר ועניין. לגבי העניין של סיוע בשכר דירה והחזקה שוטפת, ארצות סקנדינביה בחרו בגישה קצת שונה מאצלנו, שאומרת יותר מישים ממי שיש לו הכנסות גבוהות ויותר שירותים לכל היתר. כלומר, אם נסכם את דבריך, מדובר פה בבחירה של הממשלה, איפה היא רוצה להשקיע את זה? מדובר בבחירה פוליטית. כלכלה זה לא מדע מדויק, כלכלה זה בסך הכל ביטוי לרצונות פוליטיים, ו... כלכלה ניאו-ליברלית זה סוג של מדע שאמור להצדיק דעות פוליטיות מסוימות. אוקיי, עמי וטורי, תודה רבה לך. תודה רבה לכל העדים והעדות שהשתתפו במושב הזה. במושב ששמענו עכשיו ראינו את המציאות של מי שמבקש להתגורר בדיור הציבורי. הקריטריונים קובעים למי מגיע קורת גג, הזדמנות בחיים ולמי לא. מי שאין לו 3 ילדים יכול לחיות ברחוב. לילד האחד של אתי ולשתי הבנות של אורית אין זכות לקורת גג. אבל גם לשבעת הילדים של עמל ולחמשת הילדים של רחני, אין זכות לקורת גג. גם לשבעת הילדים של עמל אין זכות לקורת גג, כי היא מקבלת מזונות ולא השלמת הכנסה.
אבל גם מי שכבר מצליחה להיות זכאית כמו רחני ופולי, אין משמעות הדבר שהיא תקבל דירה. הגשת תפסים אינסופית, בירוקרטיה, תלות בפקידים שמתייחסים אלינו כמי שמקבץ נדבות, כמי שמטריד אותם, כאילו אנחנו האויבים. המתנה אינסופית כשהמקום בתור משתנה כל יום בלי לדעת מתי ולמה. ובינתיים יש זכאות לשכר דירה. שמענו שבמקרים רבים הזכאות הזו בכלל לא מאפשרת לשכור דירה, וגוזרת על הזכאים חיים של נדודים, פינויים, מעברי דירה, מעברי בתי ספר. רבות מהעדויות גם מספרות לנו שסיוע בשכר דירה הוא לא פתרון. הוא לא פתרון לערבים, ערבויות, צ'קים. סיוע בשכירות יכול להיות רק פתרון זמני עד למגורי קבע. הקריטריונים המצומצמים שקבעו הנתבעות, חלקן, ההמתנה האינסופית, הם תוצר של מדיניות של הנתבעות שלא הגיעו לכאן היום. תוצאה של ייבוש. דירות שנמכרו לדיירים, בעיקר בפריפריה ובשכונות מוחלשות, תוך גזילה של הכסף שהיה מיועד לבנייה ולרכישה של דירות חדשות. המצב הזה, כמו ששמענו עכשיו, הוא ממש לא גזרת גורל והוא לא חייב להיות כך. במדינות אחרות בעולם מצאו פתרונות אחרים לבעיות הדיור. הדיור הציבורי, השוק המיובש, ניסה על גבי אנשים ונשים, ילדים וקשישים, שהצורך שלהם בקורת גג לא מקבל הכרה בקריטריונים, וכשהוא מוכר הוא נעצר כשמקבלים את מכתב הזכאות. ואז מגיעות שנים של המתנה, גם כאשר יש דירות ריקות וגם כאשר חיים באוהל. מה שאנחנו רואים פה זה מכירת חיסול של מנגנון הדיור הציבורי. שום דבר פה לא קורה בטעות. יש יד מכוונת שרוצה שלא יהיה פה דיור ציבורי. זו החלטה שתואמת לאידיאולוגיה הכלכלית, החברתית והפוליטית של ממשלת ישראל ושל הנתבעות בבית הדין הזה.